לפני 500 שנה בערך עבר המלאך הממונה על הנשמות מעל ארץ פולין, נתקל בהר גבוה, ותרמיל הנשמות החכמות שלו נקרא. כל הנשמות שהיו בתוכו נשפכו והתפזרו על פני האדמה. והאנשים שנבראו מנשמות אלה הם שיסדו את העיר חלם, ובה הם חיים וחולמים עד עצם היום הזה. מוטל, מוטל העיר ורשה גדולה ורחבה מאין כמוה. אדם יכול להיכנס אליה בבוקר, עד הערב לא יגיע אל סופה. העיר ורשה יפה מאין כמוה, כל בית ארמון, בכל ארמון היכל. העיר ורשה מלאה פלאי פלאים, תראו לכם ברחוב הראשי אץ על המרכבה, ואף סוס אינו רתום אליה. אין גדול הוא העולם והוא מלא נפלאות. יאי, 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 יאי. אמרו לי חלמאים טובים, האם מישהו מכם ביקר פעם בוורשה? לא, לא. אתם לא הייתם, אבל אני אלך לוורשה ואראה במו עיניי. מוטלה קורך הולך לוורשה. זלדה לזוגתי! זוגתי, זאת אשתו. זלדלה, הכיני לי מעט צעידה לדרך, אני הולך לוורשה. וורשה? מה פתאום וורשה? וורשה? אילו עסקים יש לך בוורשה? אמרתי לכם. שום עסקים אין לי שם, ובכל זאת אני מוכרח ללכת. הוא מוכרח ללכת. מוכרח? שאלה זלדה. בעוד היא מכינה לו את הצעידה לדרך. לחם הרוח, דג מלוח וחצי תפוח. דג מלוח וחצי תפוח. לחם הרוח, דג מלוח וחצי תפוח? ומי מכריח אותך ללכת, מוטל? הוא מוכרח ללכת. איש אינו מכריח אותי, ובכל זאת אני מוכרח ללכת ולראות במו עיניי אם ורשה באמת יפה, נפלאה וגדולה כמו שמספרים עליה. אל תדאגי זלדה, לא יהיה זמן רב בדרך, רק אבוא לוורשה, אראה מה צורה יש לעיר הזאת, ומיד אשוב לחלם. אחר כך אמר מוטל שלום לזוגתו. שלום לך זוגתי. לקח מוטל את מקלו בידו הימנית, בידו הימנית, ויצא לדרך. באמת, מה חסר לי בעולמי? מה חסר לו בעולמו? היום יפה ובהיר. מימיני שדה דגן רחב ידיים. משמאלי מעט עצים אליו לבים. ומעלי חופה של שמיים תחולים. אבל הזמן כמוהו כמוטל, אינו עומד במקום אחד. השמש טיפסה למרום השמיים והכריזה צהריים. צהריים, אעשה כאן חנייה קטנה. והוא פנה מדרך המלך והתיישב על הארץ בצל עץ. אחר כך פתח את התרמיל והוציא מתוכו לחם הרוח, דג מלוח וחצי תפוח. הבה יכתוב כאן תנומה קלה. ורשה איננה ציפור פורחת, היא תחכה לי בשקט ונחת ולא תעוף ממקומה. שום אסון לא יקרה אם מגיע אליה באיחור של שעה.
מוטל צנח לאחור, מוכן ומזומן לחטוף תנומה של צהריים. מה יקרה אם באמצע השינה התחלפו אצלי הכיוונים, ובמקום להגיע לוורשה, אשוב חלילה לחלם? מוטל ישב ישב וחשב, גרד קצת בראש וגם בזקן ובגב, עד שפתאום אורו עיניו. יש! יש עצה! הנה כך, הרדומים מכוונים לעבר ורשה. ורשה? חלם? סיבור, אה? ורשה. העקפים פונים לחלם. ברגע שהתעורר, הביט אל הנעליים, והם יאמרו לי, פסט, מוטל, הכיוון שאליו פונים החרטומים, זה הכיוון הנכון לוורשה. בלי לדבר, יאמרו לי זאת הנעליים החכמות שלי. ומיד שקע מוטל בשינה ארוכה, והמשיך לחלום לו בשלווה. חיית אני ואביון. חיית אני ואביון. חיית אני ואביון חי בעיר חלם. יודל מחת שמו. מבוקר עד ערב היה יודל עמל ויגע במלאכת החייתות. מודד וגוזר. פורם ותופר. מטלי וגומר. הכל בלי עוזר. לא היה גומר. וכבר היה ממהר יודל לבתיהם של העשירים להביא להם את בגדי החג שתפר להם ולילדיהם. ובכל זאת חיודל בעוני ובדחקות. כי כך נגזר מן השמיים. ואם נגזר הדבר למעלה, מי אנו כי נבוא בטענות? יום אחד, בערב חג השבועות, שב יודל לביתו ואמר לגיטל, אשתו. גיטל! גיטל, אני בא עכשיו מביתו של רב גרשון הגביר. כשנכנסתי אליהם, ישבו בני הבית מסביב לשולחן ואכלו לביבות של גבינה מתוגנות בחמה. מה אדבר, גיטל, איזה ריח ניחוח מילא את כל החדר. בקושי התאפקתי שלא לשלוח יד ולקחת איזה לביבה אחת. לטעום פעם אחת בחיי טעם גן עדן. גיטל, אילו יכולתי לאכול פעם אחת בחיי לביבות של גבינה מתוגנות בחמה, כי אז הייתי המאושר באדם. למה רק אתה? גם אני לא הייתי מתנגדת לאכול פעם לביבות של גבינה ולהרגיש את עצמי כמו אשת גביר. גיטל, למה את שותקת? לכי ותגני שלוש לביבות, הלו ערב חג השבועות היום. חכם גדול אתה יודל, חכם מחכמי חלם, לביבות של גבינה הוא רוצה. ומאין נשיג לך קמח וגבינה וחמאה מאין נשיג? הלו הן פרוטה בבית. צודקת את זוגתי, צודקת, אם אין כסף, אין לביבות. אבל ריח הניחוח שעלה בנחיריו של יודל רדף אחריו ולא הרפה, והתשוקה לטעום פעם אחת לביבות של גבינה הלכה וטבחה בראשו עד להתפקע. גיטל, הועיל. הועיל ואין אף פרוטה בבית. נאלץ לוותר השנה לביבות של גבינה. אבל בשנה הבאה יגיע שוב חג השבועות. אז אם ירצה השם נאכל שנינו לביבות של גבינה מתוגנות בחמאה. אמן ואמן.
אבל איך, יודל? איך? נחסוך, גיטל. נחסוך. ענה לה יודל כאילו חג השבועות הבא כבר ממתין לו מאחורי הדלת. גיטל! החל ממוצאי חג השבועות, אחסוך אני פרוטה אחת ממוצאות היום יום שלי. גם את, תחסכי, פרוטה אחת ממוצאות היום יום שלך. כך יום אחרי יום אחרי יום. ואיפה נשים את הפרוטות שנחסוך? נעלמה העצבות מליבם של יודל מחט וגיטל אשתו. ואת מקומה מילאה תקווה, תקוות הציפייה לקראת חג השבועות הבא עליהם לטובה. כאן, גיטל. בוקר בוקר, אשים אני פרוטה אחת בסדק הזה, את אשימי פרוטה אחת בסדק ההוא. בשנה הבאה נפתח את הארגז, נוציא את הפרוטות, ובכסף... בכסף אקנה קמח, סולת, גבינה, שמן וביצים. וצימוקים. את אגן לביבות של גבינה, ואנחנו נאכל אותן. ונרגיש את עצמנו פעם אחת בשנה כמו גביר ואשת גביר. והשניים אמרו ועשו. ולמחרת יודל, אתה הרי עובד קשה מהבוקר עד הערב. אם תחסוך יום-יום מהאוכל שלך, לא יהיה לך כוח לעבוד. תחסוך איפה גיטל לבדה. לא נורא. גם הכסף שהיא תחסוך יספיק להכנת לביבות. רגע אחד, חביבתי, מה את ממהרת כל כך? הלא את עובדת קשה מן הבוקר ועד הערב. אם תחסכי כל יום פרוטה מן האוכל שלך, לא יהיה לך כוח לעבוד. גם הפרוטות שיודל יחסוך יספיקו לי להכנת לביבות של גבינה. לשוב מעבודתו. זהו, זה גיטל.
אני שב עכשיו מביתו של רב גרשון הגביר. כשנכנסתי אליהם, ישבו בני הבית מסביב לשולחן, ואכלו לביבות של גבינה מטוגנות בחמה. ריח הניחוח רודף אחריי עד הנה. אבל היום לא נסתפק בריח בלבד. גטל, סוף סוף הגיע היום. הגיע היום. שבו יתגשם החלום. שבו יתממש החלום. היי, שנינו נאכל לביבות של גבינה מטוגנות בחמה. נאכל לביבות של גבינה מטוגנות בחמאה. בואי גיטל. נפתח את הארגז? נפתח. נה. איפה כל הפרוטות שהיית צריכה לשים בארגז? איפה כל הפרוטות שאתה היית צריך לשים בארגז? אני עובד קשה. אם הייתי חוסך מהאוכל שלי, לא היה לי כסף לאכול. ואני מתבטלת אולי. קמצנית שכמותך. נוכל בן שלומיאל. פרדמה. קוף של מחט. חלמאית. מחבת מנופחת. קרפדה. צליל של חוט. ידית של קומקום. דג מלוח. נרשת. טיפה של שום. דג מדוגן. הצלופה. קוף, קוף. סיר של אפונה, נקנק. עצם של דג. עצם בגרון. דלי על גב. הצילו! הצילו יהודים, הצילו! איפה אני? ריבונו של עולם, איפה אני? לכל חלום יש סוף. הנה נעליי הממתינות לי בנאמנות כדי להראות לי את הדרך הנכונה לוורשה. וורשה, וורשה. פלאי פלאים, פלאי פלאים, הלא דומה ורשה זאת כשתי טיפות מים לחלם שממנה יצאתי. המוטל, סוף סוף הועלת לשוב הביתה. האוכל מחכה לך על השולחן. מוזר! מוזר שאת אומר לי. ואולי התעורר מוטל הוורשאי גם הוא, ויצא לראות את נפלאותיה של חלם. והוא יושב עכשיו בביתי, ליד שולחני, אוכל את ארוחתי, ומשתומם בצד דומה אשתו לאשתי, ועירו לעירי, ממש כשני אפונים אלה. ואולי אין זאת ורשה, אלא חלם. חלם שנייה. אדומה כשני אפונים אלה, לחלם שממנה יצאתי. היוצאים מחלם אל חלם שפם להגיע. הנשארים בחלם את חלם הם חולמים. כל הנעליים מובילות לחלם וחלם.